אשדוד בבאסל ופתיחת עונה שכוללת ניצחון אחד בלבד. אדיר קלינגר מקבל לנצח את הסטטיסטיקה ולשם כך הוא יורד שני שינויים בהרכב. השני הוא במדינת ישראל בנגב כל יום אנו החלוצים שמגשימים את החלום. בן גוריון חלם להפריח השממה ואנחנו זה הלב וגם הנשמה. העיר באר שבע של אבינו אברהם, הקבוצה היא הפועל מאז ולעולם. אדום זה הצבע אותו אנו נושמים כל דקה כל שנייה שאנחנו פה חיים. הפועל באר שבע